מסכת יומא דף ב', ספתח של מסכת יומא, שמתחילים שבעת ימים קודם יום כיפורים. השיר לימד לנו נשמת. רחל בת סעדה, רחל בת לאה, תעוש, אברהם בן זריף, אברהם ניסים בן אסתר, מרדכי חיים בן ביה, שלמה בן רבקה, מיכאל בן שרה, שרה בת פרידה, ומנשה בן לקנש, רוח השם תנחם בגן עדן. רפואה שלמה, רפואת הנפש והגוף, לאבי מורי למי מורדי שלמה בן אסתר מלכה בת לאה, לחמי משה ניסים בן רחל, סמדר בת רחל בת הדתי, אורח חיה בת גולדדיצה, אהרון חנינה בן לאה, חיימת בן רחל, טובה בן רחל, משה בן מיכחנה דבורה, יהודה בן מיכחנה דבורה, יעקב בן רחל, שמעון בן רחל, מירב בת רחל, ג'יזת בת צעדה, איה לאמנה בת צעדה, ריק בן יפה בעשור, דניאל עזר בן שרון, בוריה בת חנה, תמר בת חביבה, וננו בת ברהינה, מרדכי בן ימין בן שר, מרים אליס בת שמחה סופי. רוח רפואה שלמה, רפואת הנפש, רפואת הגוף. זיווג הגון לעקיב הדור בן רבקה, חגיה בן מלכה, דניאל בן ממה, יעקב בן צייניש, משה בן מיכל, יהודה בן מיכחנה דבורה, אברהם בן מתן, רחמים בן אור, אסוסון בן צייניש, עודד בן פנטנש, תשבי יהודה בן תבר שמחה, שמעון בן אורי רבקה, ליאור בת ברכה, ציון בן הצדה, משה בן ממית, צבי נתן בן חנה איתה, דוד בן קסאי, יקיר בן ממה, אליה בת ברכה ודרו בן ענת. זיווג הגון במהרה בימינו, אמן. אומרת, אנחנו מתחילים מסכת יומא. מסכת יומא זה נחשבת היום. איזה יום זה? דווקא לגבי יום הכיפורים, שבעת ימים קודם יום הכיפורים. מסביר על זה המהרש"א, שמה זה שבעת ימים קודם יום הכיפורים? יש לנו שש חגים בשנה, שש רגלים בשנה. מה זה יש לנו? שש כאילו ימים טובים בשנה. יש לנו בסוכות יומיים, בפסח יומיים, בשבועות זה יום אחד, וראש שנה זה גם יום אחד. מדאורייתא זה רק יום אחד, אנחנו הפכנו את זה ליומיים. ולכן היום השביעי בעצם זה יום הכיפורים. שבעת ימים קודם יום הכיפורים, מפרשים כהן גדול מביתו ללשכת פרהדרין, ולקמן הגמרא תסביר לנו מה זה, למה זה נקרא משכת פרהדרין. מסביר אז רש"י הקדוש, למה דווקא את כהן הגדול? מכיוון שהעבודה של יום הכיפורים אינה קשרה אלא בו, כתוב וכיפר הכהן אשר ימשך אותו, והגמרא מסבירה למה מפרישים אותו. ומתקינים לו כהן גדול אחר תחתיו שם ירה בפסול, יכול להיות שירה בפסול איזה טומאה או משהו כזה. ולכן מכיוון שככה צריך כהן גדול מתחתיו, עוד כהן מתחתיו, כי אם רב הפסול שיעשה את העבודה. אגב, הראשונים אומרים שגם מסדרים לו בגדים מיוחדים כדי שיהיה בדיוק לפי המידה שלו. רבי יהודה אומר, אף אישה אחרת מתקינים לו, שמא תמות אשתו שנאמר וכיפר בעדו ובעד ביתו. עלי בדי רבי יהודה גם אישה אחרת, למה? כי הוא צריך להיות נשוי. למה? כי נאמר וכיפר בעדו ובעד ביתו, ביתו זו אשתו. אומרת הגמרא, אמרו לו, אם כן, אין לדבר סוף. אם אתה דואג שמא תמות אשתו, אולי תמות בין, אולי גם תמות האישה השנייה והשלישית וכן אז העדר, ולכן לא צריך בכלל להתקין אישה אחרת. ולכמה בגמרא דף י"ג אנחנו נשאל מה ההבדל, למה לגבי יום כיפור, לגבי כהן גדול, עושים כהן גדול אחר תחתיו, מה שלגבי אישה, לא עושים אישה תחתיה. אומרת הגמרא תנתם, עכשיו מדברים לגבי פרה אדומה, שגם כן מפרשים כהן, את הכהן ששורף את הפרה, גם כן שבעה ימים לפני השריפה של הפרה. אומרת הגמרא תנתם, שבעת ימים קודם שריפת הפרה, היום מפרשים כהן השורף את הפרה מביתו ללשכה שעל פני הבירה צפון המזרחה. הכוונה היא צפונית מזרחית מהלשכה, הכוונה צפונית זה הכוונה בצד צפון, מזרחית, ובעצם זה הגבול בין עזרת נשים לעזרת ישראל שם בפינה, ולשכת בית האבן הייתה נקראת. שואלת הגמרא, אבל למה נקראת שמה לשכת בית האבן? למה קוראו לזה דווקא את זה? שכל מעשיה בכלי גללים, בכלי אבנים ובכלי אדמה, הכוונה שלא מקבלים טומאה. מה היא טעמה? למה באמת היו מקפידים שכל המעשים יהיו בכלים שלא מקבלים טומאה? אומרת הגמרא, כיוון דטבול יום כשר בפרה, הרי טבול יום בעצם גם כשר בפרה. מה זה טבול יום? הכוונה בן אדם שנטמע, הוא טובל במקווה והוא מחכה לערב שמש, זה כשר בפרה אדומה. דתנן, המשנה אומרת, מטמאים היו את הכהן השורף את הפרה ומטבילים אותו להוציא מליבן של צדוקים. הכוונה היא כזאת, הם היו בעצם גורמים לו, לא לוקחים בן אדם טהור גלאט פיקס, אלא לוקחים בן אדם שהוא היה טהור פיקס, מטמאים אותו, מסביר את הספר, מטמאים אותו רק טומאה דרבנן, מכיוון שטומאה דאורייתא כולה היא לא מטמאין אליה, אז מטמאים אותו טומאה דרבנן, טומאה, ואז מטבילים אותו, ודואגים שהוא לא יהיה טהור לגמרי, שיהיה חסר ערב שמש. למה? להוציא מליבן של צדוקים שהיו אומרים מעורבי שמש הייתה נעשית. וכדי להוציא, כל הסיבה שעשינו את זה, כדי להראות, כדי להוכיח, לעשות, כדי להגיד לנו שההלכה לא כמו הצדוקים, שצריך טהור לגמרי, אלא הוא יכול להיות גם כן מחוסר ערב שמש. ומכיוון שככה, תקינו לרבנן כלי גלעים, כלי אבנים וכלי אדמה, הקפידו דווקא להשתמש בכלים שלא מקבלים טומאה, ולא לקבלו טומאה, כי איך ידעו לו לזלזל לו בן. מכיוון שהם יראו שלא כל כך מקפידים על טומאה וטהרה, עלולים לזלזל בשאר הדברים, ולכן שמראים שבשאר הדברים הקפידו אקסטרה על הכרת כלים שאף פעם לא יכולים לקבל טומאה. שאלת הגמרא, מה ישנה צפונה מזרחה? למה באמת שמים אותו בלשכת האבן השמה בצפונית מזרחית? למה דווקא את זה? אומרת הגמרא, כבן דחטאתו וחטאת תאונת צפון.
דבר שלא מכיוון שזה חטאת, לגבי למי נדע חטאת הוא, אז פרה אדומה נחשבת, נקראת חטאת, היא לא חטאת בכלל, וחטאת טעונה שחטה בצפון, אף על פי שבאמת אותה לא שוחטים אותה בצפון, שוחטים אותה בהר המשחה, בהר הזיתים, אבל בכל אורגון, כדי לעשות לנו את הסימן הזה, וכתיב באל נוכח פני אוהל מועד, הכוונה כנגד אוהל מועד, שזה אוהל מועד זה נמצא במערב, ואז אתה צריך להיות במזרח, ושם באמת היו מזים את הדם מהר הזיתים לכיוון מערב, אם כן תקינו לרבנן ללשכה צפונית מזרחית, כיחד אל הבל העיקר. ולכן, כשיהיה העיקר של הדת שהוא הופרש שם כדי להטיל עליו עבודת פרה אדומה שניקח חטאת ותעולה מזרח, וישים לב להיות זריז במעשיה בסדר עבודתיה. זה נותן לת הבן אדם את ההכרה הרבה יותר עמוקה. שואלת הגמרא, מהי בירה? כתוב שהלשכה הזאת, אז שהיא נמצאת על פני הבירה. שואלת הגמרא, מה זה בירה? אמר רבא בר חנה, אמר רבי יוחנן, מקום היה בהר הבית, הוא בירה שמו. איזה מקום מסוים, שם באזור זה נקרא לפני הבירה. ראשי לקש אמר, כל המקדש כולו קרוי בירה, שנאמר, הבירה אשר הכינותי. זה מה שנקרא שדוד המלך אמר, את הבירה אשר הכינותי, שזימנתי את הבירה, הכוונה את המקום של ארוונה היבוזי, ששם היה הר הבית. שואלת הגמרא מינה הנמילה, מסביר הזה רשי הקודש, מה זה מינה הנמילה? מדובר כאן, מאיפה יודעים שמפרשים כהן גדול בערב יום הכיפורים ואת הכהן ששורף את הפרה שבעה ימים לפני כן. אמר רב מניומי בר חילקי, אמר מחסאי בר אידי, אמר רב יוחנן, כתוב, אמר קרא, כאשר עשה ביום הזה ציווה השם לעשות, לכפר עליכם. הפסוק הזה מדבר לגבי שבעת ימי המילואים, ששבעה ימים הם היו בפתח אוהל מועד, כתוב בפתח אוהל מועד תשבו יומם ולילה, ביום השמיני הם עבדו, אז שבעה ימים הפרישו אותם, וביום השמיני הם עבדו. אומרת הגמרא, אז הוא עשה את זה לכפר עליכם. אז אם כן, מהפסוק הזה לומדים שהיה שבעה ימים לפני זמנה, בימי המילואים, שבעת ימים היו מפרישים אותם לפני כן. ועכשיו אנחנו לומדים מהפסוק של המילואים, לומדים גם על פרה אדומה וגם על יום הכיפורים. לעשות אלו מעשה פרה אדומה, לכפר אלו מעשה יום הכיפורים. כי מעשה יום הכיפורים שייך בזה כפרה, כי זה בעצם כפרה. אז בעצם לעשות לכפר זה פרה אדומה ויום הכיפורים. שואלת הגמרא ככה, בשלם הכול לקרא בפרה לא מתוקם, לכפר כתיב. את כל הפסוק אתה לא יכול, אם אתה רוצה להגיד שהפסוק מדבר על פרה אדומה, אז לכפר לא הולך פרה אדומה. לעשות תגיד לי הולך פרה אדומה, בסדר. אבל לכפר לא הולך פרה אדומה. למה? מכיוון שפרה לא בת כפרה היא. כי זה מגיע לתרה, אבל לא לכפרה. אלא אם הכול לקרא ביום הכיפורים כתיב. אולי נגיד שכל הפסוק מדבר ביום הכיפורים, שואלות אוספות, למה? כל הפסוק ביום הכיפורים, הוא כתוב לכפר מספיק, למה לעשות גם כן אותו דבר? אז הוא אומר שהיינו חושבים להגיד שבאמת שתיהם צריכים ליום הכיפורים, שאם הוא לא היה כתוב רק לכפר, אז היו אומרים כפרה של קורבנות סתם ככה, ואם לא היה כתוב רק לעשות, היינו אומרים זה פרה אדומה, לכן כתיב לכפר לעשות, להגיד דווקא הכפרה של יום הכיפורים, שכתוב בזה גם כן כפרה וגם כתוב בזה עשייה, אז אולי שתי הדברים האלה מדברים, לכפר לעשות מדבר רק על יום הכיפורים. אומרת הגמרא, אמרי הלך ציווה ציווה. לכן הגמרא אומרת נכון, לכפר לעשות לומדים את זה אך ורק בשביל יום הכיפורים. אבל יש עוד מילה גזרה שווה, לומדים ציווה ציווה. נאמר, כתיב אחר ציווה השם לעשות. איפה כתוב אחר? כתוב לגבי שבעת ימי המילואים שציווה השם לעשות. וכתיב אתם לגבי פרה אדומה, זאת חוקת התורה אשר ציווה השם למור. אז אם כן, מה להלן, זאת חוקת התורה בפרה. אף כאן, איפה לגבי שבעת ימי המילואים הציווה, זה מדובר שם לגבי פרה. ומה כאן פרישה? לגבי שבעת ימי המילואים, היה צריך לעשות פרישה. אף להלן, לגבי פרה אדומה, גם כן פרישה. שואלת הגמרא מיד, ואם הציווה ליום הכיפורים, אולי נגיד שמדובר כאן לגבי הציווה, גם מדובר ליום הכיפורים. מסביר הזה התוספות, מכיוון שלגבי יום הכיפורים כתוב ציווה ויעס. אז מכיוון שנאמר ציווה ויעס, אז אם לא היינו כותבים, אם היינו כותבים רק, זאת אומרת, רק ציווה לבד, בלי ויעס, אז מה היינו אומרים? בלי לעשות. אז היינו אומרים שהציווה הזה, זה הולך לגבי פרה אדומה. לכן כתוב ציווה ויעס, ושזה הולך ליום הכיפורים. ואיפה אתה יודע שזה הולך ליום הכיפורים? כי כתוב כיפר, כך אומר התוספות, בפשט השני שלו. ואם הציווה ליום הכיפורים, דכתיב ויעס כאשר ציווה השם את משה, אז נאמר ביום הכיפורים, גם נאמר ויעס כאשר ציווה השם את משה, אז אולי תגיד שגם הפסוק הזה הולך לגבי יום הכיפורים, הגזרה שווה ציווה ציווה, גם הולך לגבי יום הכיפורים. אומרת הגמרא, לא, אי אפשר להגיד שהגזרה שווה ציווה ציווה הולך לגבי יום הכיפורים, אלא חייבים רק לפרה אדומה. דנים ציווה די לפני עשייה מציווה די לפני עשייה. הכוונה, מהציווה של שבעת ימי המילואים, והציווה של פרה אדומה, הציווי נאמר לפני שהם עשו את הקורבן, הציווי.
ואין דנים ציווה דה לאחר עשייה, מציווה דה לפני עשייה, כי כתוב ויעש כאשר ציווה השם את משה ביום הכיפורים, זה כאשר, ויעש אחרי עשייה, זה כאשר ציווה השם את משה, מכיוון שככה זה מדובר ציווה של לאחר עשייה. שואלת, אז אם כן, חייבים להגיד שציווה ציווה הולך לגבי פרה אדומה, ולכן כפרה ועשייה הולך לגבי יום הכיפורים, ואם זה הולך לגבי יום הכיפורים כפרה ועשייה, אז, זאת אומרת, כפרה, אז אם כן, כפרה ועשייה כתוב בפירוש, בציווה ציווה זה רק מקורבן של פרה אדומה. שואלת דוגמה, והם הציווה זה קורבנות, נכתיב ביום צוותו את בני ישראל. רשי כאן אומר לגבי קורבנות יחיד, הרשי שאומר שלא גורסים את זה בגבי קורבנות יחיד, כי רשי בדף בית עמוד א' דיבר לגבי קורבנות ציבור. אבל בכל אופן, הגמרא שואלת, מי אמר לך? אולי כל קורבן שצריך לעשות, צריך לעשות הפרשה לפני כן. וזה מה שלומדים גזירה שווה ציווה ציווה, ולא מפרה אדומה. איפה ראינו שלגבי שאר קורבנות נאמר ציווה? כתוב ביום צוותו את בני ישראל. אז תימא ציווה של צוותו. צוותו וציווה שנאמר לגבי שבעת ימי המילואים, לגבי כל קורבנות, ואל תלמד לי פרה אדומה. אומרת הגמרא, דנים ציווה מציווה, ודנים ציווה מצוותו. נכון. אנחנו יכולים, כשאתה עושה גזירה שווה, אתה צריך מילים דומות ולא מאותו משמעות. דהיינו, נאמר לגבי פרה אדומה ציווה, ונאמר לגבי שבעת ימי המילואים ציווה, מה שאין כן לגבי שאר קורבנות, נאמר צוותו, זה לא אותו מילה, זה אותו משמעות. שואלת הגמרא, ומה נפקא מינה? מה אכפת לנו? הרי לגבי זה השווה, גם הולכים לגבי משמעות. למה? והתניא והברייתא אומרת, והתניא ורבי ישמעאל. כתוב, ושר הכהן ובא הכהן. זו ישיבה, זו ביאה. שם מדובר שהכהן מגיע פעם ראשונה לראות את הנגע שהוא בבית, אז כתוב, ושב הכהן, והנה הנגע עמד בעיניו, ואז הוא ביקש להסגיר את הבית, איך על ידי שהם עקרו את המקום, ותח ביתית, זאת אומרת, עקרו את המקום של הנגע, ותח ביתית. ופעם שנייה עברה, שהפעם הבאה נאמר, הוא בא הכהן, ואז הוא בא הכהן ומסגיר את הנגע. היית חושב להגיד לי, הוא בא הכהן, מה הכוונה? הוא בא, משאיר את זה ככה, ואז סוגרים את הנגע עוד הפעם, לעוד שבעה ימים, בלי לעקור את זה ולתוך ביתית. בא להגיד לנו, כמו שנאמר פעם ראשונה ושב הכהן, אתה אומר שהוא עוקר את האבנים ותח ביתית, אותו דבר גם בפעם השנייה, הוא עוקר את האבנים ותח ביתית. אז אם כן, אתה רואה לגזרה שווה, ושיבה וביאה, שמתייחסים לגבי המשמעות של הדבר, אומרת הגמרא לא, אין מילה אחד אלי כדדה מילה. זאת אומרת, כשיש לך, רק ושב הכהן הוא בא הכהן, ואין לך ושב ושב במקום אחר, אז אתה לומד משיבה וביאת הגזרה שווה. אבל הכה, אבל איך הדאי כדדה מילה, אם הדדה מילה אלפינן. אבל אם יש לך מקום אחד שנאמר ציווה ציווה, ובמקום אחד כתוב צוותו, אז אתה עדיף לך ללכת לדבר שהמשמעות, שאותו לשון, ואף על פי שזה גם כן אותו משמעות. אנחנו אמרנו שלכפר אלו מעשה יום הכיפורים. שואלת הגמרא, ואם הכפרת על קורבנות, מי אמר לך? הרי לגבי קורבנות נאמר כפרה. אומרת הגמרא, מי ידעינן, היי כהן מתרה מדבאי לפרישה? איך אתה רוצה להגיד לי מדובר לגבי כפרה של קורבנות? הרי הכהנים, יש 24 משמרות, ובכל משמר יש 6 בתי אב. אתה לא יכול לדעת אף פעם איזה כהן להפריש. אומרת הגמרא, למה אמרה, למה לא? למה לא תעשה את זה? נבאי לפרישה, לכולם משמרת בית אב. אולי נגיד שכל משמרת בית אב, דיינו. אנחנו עובדים ביום ראשון. אז אנחנו נעשה שבוע לפני כן, נפרוש. אתם עובדים ביום שני של המשמרת, אתה עושה שבוע לפני כן, גם כן אותו דבר, שבעה ימים. אז אומרת הגמרא, אין החינמי. אבל, למה, מאיפה יודעים שכפרה זה לא קורבנות? דנים דבר שקבוע על הזמן, מדבר שקבוע על הזמן, להפוק הקורבנות, דכל יום איתן. זאת אומרת, שבעת ימי המילואים, זה מדובר דבר שקבוע בזמן. יום הכיפורים, דבר שקבוע בזמן. משהו כקורבנות זה כל יום ויום. שואלת הגמרא, והם רגילים, הרי הרגלים זה גם לא כל יום, זה דבר שקבוע להם זמן. אומרת הגמרא לו, דנים דבר שנוהג פעם אחת בשנה, מדבר שנוהג פעם אחת בשנה. להפוג הרגלים, דלה פעם אחת בשנה נינו. הרי שבעת ימי המילואים, נוהג פעם בשנה, יום כיפור, נוהג פעם בשנה, אז דנים את זה, מה שאין כרגלים, יש 3 רגלים בשנה. שואלת הגמרא, ואם הרגל אחד? אולי נגיד שאין החינמי, מדבר כאן לא על 3 הרגלים, אלא רגל אחד מהם. מה אתה רוצה להגיד לי? נחיתם על הידן הימינה, ואם אתה רוצה להגיד לי, ואנחנו לא יודעים איזה רגל מדובר, אפשר להגיד ככה, אי חג המצות, רואי לו פתח בה כתוב תחילה, אולי אני אגיד לך, הרגל המיוחד זה חג המצות, כי פתח בה כתוב תחילה, אי חג הסוכות, רואי לו מרובה מצוותו, שיש לו הרבה מצוות, יש סוכה, לולב, הדסים והערבות, ואתרוג וכו'. אלא אומרת הגמרא, דנים, אז אם כן מי אמר לך שזה הולך על, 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 על פרישה של יום הכיפורים, אולי זה הולך על פרישה של חג המצות או חג הסוכות, אומרת הגמרא, אלא דנים פרישת שבעה ליום אחד, מפרישת שבעה ליום אחד, ואין דנים פרישת שבעה לשבעה, מפרישת שבעה ליום אחד. הכוונה היא כזאת. הרי בימי המילואים פרשו 7 ימים לקראת יום אחד. יום הכיפורים מפרשים אותו 7 ימים ליום אחד. מה שאין כן כאן, אתה מפריש אותו 7 ימים בשביל כמה? בשביל עוד 7 ימים. כי סוכות זה
יום טוב ראשון, ועוד שישה ימים אחרי זה, אז זה שבעה ימים. ואף על פי שזה יום טוב, וכל השאר זה לא יום טוב, אבל בעצם אותו דין של קורבנות יש בכולם. אומרת הגמרא, ואם השמיני דפרישה שבעה ליום אחד הוא, הכוונה היא כזאת, אולי נאמר שמדובר כאן לגבי שמיני דפרישה, והכוונה שמיני עצרת, שזה, הפרישה זה שבעה ליום אחד, השמיני עצרת, דיינו, ואתה פורש שבעה ימים לפני שמיני עצרת, מתחילת סוכות אתה מפריש אותם, עד שמיני עצרת, שבאמת, ולא צריך להגיע ליום כיפור. אומרת הגמרא לו, דנין דבר שאין קדושה לפניו, מדבר שאין קדושה לפניו, ואין דנין דבר שיש קדושה לפניו, מדבר שאין קדושה לפניו. הכוונה היא כזאת. אנחנו, הרי לפני שבעת ימי המילואים, לפני היום השמיני, שבעה ימים לפני כן לא היה קדושה. לפני יום כיפור, שבעה ימים לפני כן אין קדושה, אבל כאן שמיני עצרת, שבעה ימים לפני כן, יש קדושה. שואלת הגמרא, מה? ולאו קל וחומר? אשת הדבר שאין קדושה לפניו בי פרישה, ומה הדבר שאין קדושה לפניו צריך פרישה? דבר שאין קדושה לפניו לא כל שכן, שוודאי וודאי שצריך פרישה? למה? אם הקדושה לפניו, אז אחת כמה וכמה, שהקדושה מתווספת והולכת. אומרת הגמרא רב אשה שלא הזה כתיב כזה, הכוונה היא כזאת, מכיוון כתוב כאשר עשה ביום הזה, אז הכוונה היא כמו זה, כמו שזה שאין קדושה לפניו, גם ככה, אף על פי שיש לך קל וחומר, אבל התורה אומרת כזה, שכזה בדיוק, שאין קדושה לפניו. אומרת הגמרא רב אשי אמר עוד תירוץ, מי אמר לנו שאי אפשר להגיד שצריך פרישה לפני שמיני עצרת ולא לפני יום הכיפורים, והרי שם יש קורבן וקורבנות הם לכפרה. אבל שיאמר, מי איקא מדידי איקא רגל לא באי פרישה, תפל דידי באי פרישה. אומרת הגמרא ככה, דבר ראשון, אתה לא יכול להגיד על שמיני עצרת. למה? שאם תרצה להגיד לי שסוכות שזה עיקר הרגל, לא צריך פרישה. שמיני עצרת שזה לא עיקר הרגל, פתשו התפל של הרגל, על אחת כמה וכמה שלא באי פרישה. ואם תרצה להגיד לו, ואפילו למען דאמר שמיני רגל בפני עצמונו, תגיד לי, אבל יש מנדה מה שאומר ששמיני זה רגל בפני עצמו, נו, אז אם כן, אז זה לא עיקר, זה לא תפל ברגל, זה רגל עם נוכחות עצמית. אומרת הגמרא, לא, אני מילי לעניין פזר קשב. הכוונה זה, דווקא מתי אנחנו אומרים שזה רגל בפני עצמו, זה רגל בפני עצמו, לעניין פזר קשב, הכוונה היא כזאת, לעניין פייס. כי הרי בשבעת ימי סוכות, אין פייס, יש פייס בהתחלה, מי הראשונים שמקריבים את הקורבן, ואחר כך מיד אחרי זה עושים את מסלול קבוע. מגיע שמיני עצרת, עושים פייס חדש. עוצרים את הכל, עושים פייס חדש. אותו דבר, מה זה? הזיין, זה בא להגיד לנו, זה שהחיינו וקימנו וגיע לזמן הזה. ריש, זה רגל בפני עצמו, זה שמיני עצרת וזה חג הסוכות. קשב זה קורבן לעצמו, יש לו את הקורבנות המיוחדים לרגל שלו. שין, זה שיר לעצמו ואין לו את השיר שיש בסוכות. ובית, זה ברכה, מסביר אז הרש הקדוש, מדובר כאן לגבי הברכה של שהיו מברכים את המלך. שהיו מברכים את המלך, המלך דווקא אז באותו זמן. אבל לעניין תשלומים, תשלומים דראשונה, אבל לגבי תשלומים, שמיני עצרת נחשב תשלומים שכל שבעת ימי סוכות. אומרת הגמרא דעת נן, מי שלא חג ביום טוב הראשון שחג, חוגג והולך כל הרגל כולו, ויום טוב האחרון שחג. כי אנחנו ראינו שמי שלא חג, במי שלא, הכוונה יקריב קורבן חגיגה, הוא יכול להשלים את הקורבן חגיגה, הוא יכול להשלים את הקורבן חגיגה, מתי? ביום האחרון, דהיינו, בשמיני עצרת, אף על פי שזה חג בפני עצמו. אז משמע מכאן שהוא יש לו כן קשר, והוא כן תפל לחג הסוכות. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן, ובואו נראה הלכה. מכיוון שאנחנו התחלנו ביומה, שבעת ימים קודם יום כיפורים, אז אנחנו נתחיל בהלכות של עשרת ימי תשובה, שזה לפני יום הכיפורים. ובעצם זה בעצם שבעת ימים קודם יום הכיפורים, כי יש לנו צום גדליה, ואז מיד אחרי זה שבעה ימים. בעשרת ימי תשובה, בחתימת הברכה, במקום ברוך אתה השם, הקל הקדוש, צריך לומר המלך הקדוש. לפי שהקדוש ברוך הוא מראה מלכותו ביושב על כיסא דין, לשפוט את העולם, הוא מלך במשפט ימיד ארץ. ואם טעה וחטא מהקל הקדוש, אז תלוי. אם נזכר תוך כדי דיבור, דהיינו שהוא זמן של אמירת שלום מלך הרבי, ומיד חוטא המלך הקדוש, יצא. ואם נזכר לאחר מכן חוזר לראש התפילה, זאת אומרת, אם הוא אמר, הקל הקדוש, וידבר המלך הקדוש, יצא ידי חובה. תוך כדי דיבור, להגיד שלום מלך הרבי, אבל אם הוא אמר, הקל הקדוש, יצא שתי שניות, ואז הוא אמר, המלך הקדוש, חוזר לראש. כי שלושת הברכות הראשונות, ברכות השבח הן ודינים כברכה אחת. כוונה, בדרך כלל חוזרים לאותו ברכה, אבל אם שלושת הברכות הראשונות הם שייכים לקטגוריה של שבח, אז גם הקל הקדוש שייך לשתי הברכות הראשונות. והתואב באחד מהם דינו לחזור לראש התפילה, וכל ששעה יותר מכדי שיר שלום מלך הרבי, אפילו שלא התחיל בברכה של אחריה, חוזר לראש. והוא הדין.
אם נסתפק ואמר רק אל הקדוש, הוא המלך הקדוש, ונזכר בברכות שלאחר מכן, צריך לחזור לראש, לראש התפילה, שמסתמה אמר על פי הרגל השנה בכל השנה כל הקדוש. הכוונה, בן אדם שאמר, שלא יודע אם הוא אמר המלך הקדוש או כל הקדוש, תחזור לראש, כי אמרת כמו שאתה רגיל להגיד כל הזמן. ויש אומרים שאם אמר 90 פעם ברוך אתה השם, המלך הקדוש, ואחר כך נסתפק אם אמר המלך הקדוש או הקל הקדוש, ונזכר לאחר כדי דיבור שאין צריך לחזור. ויש חולקים וסוברים דאחר לא מעני שחוזר 90 פעמים המלך הקדוש, וכן עיקר להלכה. אנחנו יודעים שאם אני אומר רב להושיע, משיב אורח מוריד הגשם במקום מוריד הטל, אז צריך לחזור בחזרה לראש. אז מה הפתרון? צריך להגיד 90 פעמים רב להושיע, כאילו 30 יום, זה 90 פעמים, מוריד הטל. אז אם אמרתי, רב לא שיהיה מוריד הטל, רב לא שיהיה מוריד הטל, רב לא שיהיה מוריד הטל, 90 פעמים, ועכשיו, למחרת, זה היה למחרת פסח, למחרת בחול המועד, אמרתי רב לא שיהיה, ושכחתי אם אמרתי מוריד הטל, מוריד הגשם, משיב רוח, אני יכול לסמוך על עצמי שאני אמרתי מוריד הטל. למה? כי זה הרגל של הלשון שלי. אז אולי גם כן, אם אני אמרתי, ברוך אתה השם, המלך הקדוש, ברוך אתה השם, המלך הקדוש, ברוך אתה השם, המלך הקדוש, יש כאלה גם מועיל אותו דבר, אבל יש כאלה מה פתאום. כי בישלמה כאן, מה אתה אומר? אתה אומר, ברוך אתה השם, המלך הקדוש. אבל כשאתה בתפילה, אתה אומר, ברוך אתה עדו, עם שם השם. אז ככה לא הרגש של השם לך. הרגש של השם להגיד, אלא ברוך אתה השם, לא ברוך אתה, שם השם. מי שטעה בעשרת אמת שובה ואמר, המלך הקדוש, בלי שיאמר, המלך בי, אין צריך לחזור. ודולוק החולקים שיש כאלה אומרים שכן צריך לחזור. שליח ציבור שטעה בחזרת התפילה בעשרת ימי תשובה ובימים נוראים וחטא המלך הקדוש במקום האל הקדוש, במקום המלך הקדוש, ולא הספיק לחזור בו ולא אמר המלך הקדוש עד שעבר שיעור כדי דיבור, אינו חוזר אלא לברכת אתה קדוש, שמכיוון שהציבור אמרו קדושה בחזרה, נחשב כאילו נחתמה הברכה, וברכת אתה קדוש יושבת לבך פני עצמו. זאת אומרת, הוא אמר רק אל הקדוש, ואז הוא פתאום אפילו התחיל להגיד את החונן לאדם דת, ופתאום הוא נזכר שהוא לא אמר המלך הקדוש, חוזר למלך הקדוש. למה? הרי שלושת הברכות הראשונות זה ברכה אחת. הוא אומר, לא, מכיוון שיש לך את הקדושה שהיא מפסיקה, אז המלך הקדוש, אז הכל הקדוש נחשב אתה קדוש, זה ברכה בפני עצמה, ולכן חוזר לאותו ברכה, ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.